אז מבחינתי אתה יודע, גם לי, גם לי יצא לחוות תהליכי גישור לא מהצד המגשר אלא מהצד המגושר. וזה בדרך כלל נובע כשאתה בתוך סכסוך, סכסוך עסקי, סכסוך משפטי. והדברים <coughs> האלה הם לא נעימים. <coughs> הם מאוד אמוציונליים. <coughs> הטונים יכולים לעלות. ואתה הרבה פעמים מוצא את עצמך קודם כל כפרסונה מאוד נסער ומוצף מהדבר הזה. כן. <coughs> ודבר שני, ברמה הכי... קרה אפילו בוא נקרא לזה כמו שקראת לזה גברית טכנית תכלסית מוצא את עצמך אבוד אין לך כלים לנהל את האירוע הזה. אני okay. בעצם שנייה אומר את זה בפשט רק כדי לתת רקע ואולי תעשה את הסטייג' לשיחה או לחלק הראשון שלה. אני בא ואומר כולנו היום אני חושב שזה לא נעים אפילו לדבר על זה כי כול. אבל האמת היא שהחיים שלנו מלאים בקונפליקטים. נכון, וטוב שכך, נכון, קונפליקטים, בייזום. בדיוק, קונפליקטים עם בני בנות זוג ועם חברים ושהחבר עשה ככה ואמר ככה ועם המשפחה ועם אימא ועם משפחה ועם אימא זה מעניין זה פרוידני ועם חברים אמרנו ועם קולגות וכדומה ושותפים לעסקים. ובסוף אנחנו נתקלים במצבים שבהם אנחנו צריכים לנהל סיטואציות קשות, שיחות קשות, סכסוכים, חוסר הסכמות, הבדלים בנרטיבים. אני בדיוק בשבועיים האחרונים התעסק או התעסקתי ב... אני אחשוב איך אני מצפין את זה, בידידה שעברה תהליכי פרידה מאוד קשים במשפחה. ועם עוד uh, יזם uh, שעבר תהליכי פרידה מהשותפים שלו בתוך הסטארט-אפ שהשקענו בו ומבלי להיכנס לפרטים הרבה מההתעסקות מה שלנו ביום יום והאנרגיה הולכת לשם נכון. אבל קל לנו כשאנחנו יושבים בפודקאסט לא רק באופטימייזר אלא בכלל כשאנחנו בחוץ לבוא ולספר על מה עובד ועל התהליכים שעובדים אבל התהליכים שעובדים עובדים בזכות היכולת שלנו לנהל תהליכים סביב מה שאולי מתפקשש. נכון. כל זה to set it stage ל אני הייתי מאוד שמח לקחת אותך לאזור הזה. של איך להתמודד עם קונפליקטים, איך לנהל שיחות קשות, מה זה גישור ולמה צריך אותו, לאו דווקא מהזווית המקצועית משפטית גרידה, אלא בכלל איזה כלים אנחנו יכולים לקחת מהתהליך הזה, שישרתו אותנו כבני משפחה, בני זוג, חברים, קולגות, שותפים, עסקים טובים. אוקיי. Okay. זה הנושא, הגדרתי את הנושא. על הכיפאק, אני איתך. תראה, בוא, בוא נתחיל רגע מה, מהגישור ואז נשים אותו בצד. סבבה. למה? כי הגישור זה מצב שבו אתה ואני מתקשים. לעשות את זה בצורה נכונה, ואז אנחנו מבקשים ממישהו אחר, מישהו שלישי, שיכול להיות איש מקצוע, יכול להיות מקובל עלינו, לא כאיש מקצוע, אבל עם הרגישות הנכונה, לעזור לנו. מה המגשר עוזר לנו? בסופו של דבר עוזר לנו לנהל את הדיאלוג. עכשיו, תוציא אותו מהמשוואה. ותנהל את הדיאלוג בצורה ישירה, ובעצם על זה אתה שואל, איך אנחנו לוקחים את הכלים הגישורים, את השפה הגישורית, את התובנות שיש שם, נכון. ועושים את זה בצורה ישירה. נכון. כי מגשר, אסור, לא צריך להתבייש מלהיעזר במגשר. גם אני... כמגשר שיצר מהיוצרים של הגישור בישראל, נעזרתי בגישור שלוש פעמים בחיים שלי. ובאהבה רבה. מה שנקרא הסנדלר אינו הולך יחף. לגמרי, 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 כי יש נקודות מסוימות ויש מקומות מסוימים ש... נכון לנו להיעזר במישהו אחר, כי הסיפור הוא, הפלונטר הוא מורכב מדי, אנחנו מעורבים בו מדי, הצפה הרגשית, הכאוס שאמרת. היית סוד... אומר מהניסיון שלך, כמעט 30 שנה אחורה, כן. אני שומע אותך, זה מה שעולה לי, תאשר לי או תדחה כן. את הטענה הזו. זה באמת, בהנחה ואתה כבר יודע את הכלים ואת הפרדיגמות שתכף אולי ניגע בחלקם. הסיפור של המעורבות הרגשית וההצפה הרגשית הוא עיקר הקטליזטור לכישלון הדיאלוג בהיעדר <אח> מגשר בהרבה מהמקרים. כן ולא, הוא פרמטר אחד. הפרמטר הנוסף הוא, הוא סל השרירים, הכלים והמיומנויות שלנו, אוקיי? וגם המודרות שלנו. כי, ו, ופה זה בכלל חוזר שוב ל... או מאפשר לנו להעמיק בנושא של מערכת היחסים שלנו עם קונפליקטים. קודם כל קונפליקט נתפס כדבר שלילי. ואולי הדבר הראשון שאדם צריך זה להתיידד עם הקונפליקט, כמו שפחד או כעס נתפסים כדברים כדבר, שליליים. ואנחנו יודעים את זה, שהיכולת שלי להתיידד עם פחד, היכולת שלי לנהל מערכת יחסים עם פחד, היא חלק מהסיפור של בסופו של דבר ניהול פחד והגדלת האומץ שלנו. אתה אומר מה זה חיובי, באיזה מובן? זה חיובי במובן זה שזה יכול לדייק אותנו בתוך מערכת יחסים, זה יכול לדייק את השותפות שלנו, זה מציף דברים מסוימים שהם חשובים לנו, שהם לא מטופלים או לא היו בתשומת לב, אוקיי? זה בסופו של דבר... מרחב שבו אנחנו יכולים לבטא גם רגשות שברגיל שלנו אין מקום לבטא אותם. וגם רגשות קשים, הם רגשות שיש להם ערך מאוד מאוד גבוה. יש להם ו... מקום. ב... בוודאי, תראה, מה זה כעס? מתי אדם יבטא כעס? מתי תבטא כעס בינינו בתוך מר תכסים? כשנחצו הגבולות שלי. או כשנחצו הגבולות, ואז הזדמנות אדירה נסף, להבהיר את הגבולות להבהיר, ולעשות סדר. אולי גם לסרטט אותה מחדש עבורי הרבה יותר. בדיוק, זה קודם כל עבורך ואחר כך עבורי, וזה הזדמנות לייצר כבוד הדדי יותר מדויק, אוקיי? לקייל רגע את המרחב הזה בינינו. נכון, אז זה שכבה אחת. אבל שנייה, מה עוד כעס מייצר? יפה, שכבה, מייצר שכבה שנייה, השכבה הראשונה זה באמת שכבה עמוקה של גבולות. אבל אמרתי לך לא לשים לה, לי יד על הכתף 20 פעם ושמת. סבבה. ומתי לא תבטא כעס מולי אלא תהיה באדישות? כשכבר לא אכפת יפה. לי. יפה. אז לא. כעס מבטא אכפת לי. למרות שזה יכול להיות גם פסיב אגרסיב. נכון, בסדר. אבל בוא נשאר במרחב הנורמטיבי גם, ותמיד יש גם את הפסיב. כעס מבטא אכפתיות. נכון. אוקיי? Okay? אז אני כמגשל, הוא יודע, למנף את הדברים האלה, את הרגשות האלו בתוך התהליך. הרגש היחידי שהוא מאוד מאוד בעייתי והוא לא מביא שום דבר חיובי, זה אשמה. מול אשמה אין לי מה לעשות. מול אשמה אני תוקף, אני מאשים חזרה, אני סוגר מדפים, okay? אוקיי? אני מתנתק. כי... אשמה אני... כלפיך או אשמה כלפיי? אם בתוך מעט יחסים, אם בתוך הקונפליקט אתה תאשים אותי, אוקיי? Okay? אין בזה שום דבר שהוא יכול לייצר משהו חיובי. זה שונה מכעס ואשמה, אבל הם לא, אני עושה ככה עם הידיים, לא כולם רואים, הם לא חו... אין ביניהם חפיפה? יש, אני בכל... כועס, הרבה... אני כועס עליך כי אתה, סוגריים, אשמה כלפיך? תגיד, ובין אהבה וכעס אין חפיפה אז אתה אומר בוא נשנה את הנוסח של המשפט אני כועס כי אני אוהב ועשית ככה. יפה אז אני לא משלבים כעס אהבה ואשמה. אז קצת בשונה מפסיכולוגים או מטיפול זוגי טיפול משפחתי טיפול זה. המגשר או השפה הגישורית או הכלים מתמקדים לאו דווקא ברגש יש מקום לרגש הם מתמקדים בצרכים. אוקיי רגש מבטא צורך בעצם אם אתה מבטא כעס או מה שאמרנו קודם על הגבולות. מה חשוב לך? חשוב לך שאני אהיה יותר ער לגבולות שלך, שאני אכבד אותם, וגם אנחנו נתרגם את זה לפרקטיקה. אנחנו בעצם ננסה להבין מה זה אומר, כי עבורך הכבוד לגבול הוא שונה ממה שעבורי כבוד לגבול. ושוב, אותו דבר אנחנו יכולים לעשות בעזרת צד שלישי, אותו דבר אנחנו יכולים לעשות בינינו. אם השיח הוא שיח שפעם אחת, או האירוע הקונפליקטואלי, פעם אחת, אני לא מפחד מהקונפליקט, אני אומר, אפילו בקונפליקט יש הזדמנות מסוימת, אוקיי? ואני מוכן רגע לנהל מערכת יחסים עם הקונפליקט, בכלל בחיים שלי, וגם הקונפליקט איתך, אז זה כבר מרווח לנו את, המר... את המרחב. אבל למה אנשים, אתה זה. אומר את זה וזה, ובסוף כמה אנשים מאזינים לפרק הזה, מאזינות מאזינים ואומרים, וואי כן יש מישהו או מישהו שאני רוצה לדבר איתו על משהו <coughs> אבל לא עדיף שלא הם יכעסו אולי זה אנחנו ידרדר. נמניים, אנחנו נמנעים אנחנו בהימנעות. מה יש לך להגיד על הימנעות? א' אתה יודע בעיקר מהזירה הניהולית הימנעות זה דפוס, הדפוס הכי שכיח אצל מנהלים. אוקיי okay? אני נמנע מלטפל בקונפליקט אני לא רוצה ללכת את הידיים שלי אני לא מרגיש מיומן בסיפור הזה מנהל הרבה פעמים יגיד זה לא באחריות שלי אני אחראי לתוצרים העסקיים, אני לא אחראי עכשיו על הרגשות של, אבל על הרגשות של נכון, האנשים. נכון אם הגעתי ל kpi למי אכפת. בוודאי וזה משתנה לשמחתי מנהל יגיד אם אני מתערב בקונפליקט אז אני הופך להיות צד. והחברה אני צריך להמשיך לחיות איתם מנהל גם יכול להגיד בצורה מאוד דרך אגב כל הדברים האלה הם לגיטימיים. אם הם לא דפוס קבוע, אם אני בוחר להימנע מקונפליקט מסוים, זה בסדר גמור. אם אני, אבל באופן קבוע נמנע מלנהל קונפליקטים, אני בבעיה מאוד מאוד קשה, כי לא, הם יחריפו, הם לא יעלמו. זה, זה לא יכול להיות מנגנון הגנה שעובד בהרבה מהמקרים? זה המקרים, מנגנון עבודה. אבל... איזה 7... מנגנון עבודה? הגנה. הגנה עובד. לא, איזה מנגנון עבד, הגנה עובד. מנגנוני עבודה, כמו... הגנה זה אשליה. כמו הדחקה אל מול... זה ל... הדחקה, והדחקה, אז היא תבוא לי בסרטן באצטופו, טפו, טפו, טפו. איזה כן. מנגנוני הגנה עובדים? מנגנוני הגנה זה, אני אומר עבודה, כמו... מנגנוני אוקיי? Okay, אני לא מבין בזה יותר מדי, אבל אני רואה בשטח, ככל שאנחנו מסתירים מנגנוני הגנה ושכבות מאיתנו, אנחנו יותר אותנטיים, ואנחנו יותר אמיצים, ואנחנו יודעים יותר לקדם גם את מה שחשוב לנו בחיים. וגם כמנהלים. עכשיו, מנהל גם יכול להגיד, אני, אין לי זמן לזה, זה דורס זמן. שוב, כל התשובות לגיטימיות, מנהל גם יכול להגיד, אני לא, אני מאמין שזה ייגמר, מאליו, עדיף לא לגעת בזה. מה שלא נוגעים בו, מה שלא שמים על שולחן. לאט לאט מנהלים יודעים להוריד את הדברים האלה, ומנהלים שלומדים גישור, למה אני ללמוד גישור בין השאר? לפתח אומץ ניהולי, או לפתח אומץ בלנהל את הקונפליקט, ואני חושב שזה נכון לכולנו. אני רואה ילדים שלומדים את זה, ואיך הם מרגישים נינוחים. זה שריר שצריך לאמן אותו. זה תודעה קודם כל, שאומרת שאם אני בתודעה ריאקטיבית, מגיבה, אז אני רטע. יש פה אש, אני מדמה קונפליקט לאש. עכשיו תחשוב במקום שאין בו אש. מערכת היחסים שאין בה אש. על הפנים. מערכת יחסים שאין בה קונפליקטים אף פעם, זה, זה לא לעניין. כולנו ש... מכירים את הזוג הזה שאף פעם לא רבו עד שהם פתאום נפרדים. נכון. ויש מחקרים שאומרים שאם אתה ביחס מאוזן. זה כל כך ש... מלא שבסוף אתה מתפוצץ. בוודאי. יש... בוודאי. אני מכיר דוגמאות כאלה מהחיים. בוודאי, שזה גם אמרנו מילה הדחקה, בסוף אתה, מה, זה, זה נבנה בפנים עד שהגוף ובעביה. מגיע. מבעבע. בוודאי בוודאי או מישהו פתאום מישהו איכותי בעסק שלך קם והולך אז אני אז אני עוצר בכוונה ועושה איזה אריזה כזו כדי שנייה לדחוף אותנו קדימה איזה ריקאפ כזה mm -hmm. אז באמת התחלנו מהרקע שלך אמרנו בוא נתמקד בגישור וכל מילותיו הנרדפות סכסוכים שיחות קשות קונפליקטים אמרנו קודם כל בוא נסתכל על הדבר הזה והמיינדסט הוא שהדבר הזה הוא לא רק לא שלילי או ניטרלי הוא דבר חיובי. כי הוא מאפשר לנו ללמוד על, אם על עצמנו אם הוא במידה אם הוא במידה, כי הוא מאפשר לנו נכון. ללמ... הכל, הכל הכל פה עם דיסקלנר ללמ... של מ... בואו, מינונים בואו. בסדר בואו. אם אני קם כל בוקר ומתחיל לריב עם כל העולם כנראה יש בעיה אחרת. אבל לצורך העניין קונפליקט הוא הזדמנות. נכון. הוא בעצם הדרך שלי ללמוד על הגבולות שלי לשרטט אותם גם עבור הצד השני להכיר במה שחשוב לי ולייצג אותו כלפי הצד השני וגם לשמוע בוודאי בגלל... שזה צרכים זה צרכים. כן. אתה אומר מעל הרגשות דיברנו על מה אנחנו מרגישים וחושבים מעל לזה יש איזשהו לבל, או מתחת יש לבל עמוק יותר של מה אני צריך. אני לא יודע את עמוק או, או פחות אבל זה הלבל שמתחת לעמדות. אוקיי okay. okay? וזאת ההבחנה הכי חשובה שאנחנו עושים בגישור וגם במשא ומתן פיתחתי בשלב מסוים מתוך הגישור מודד שנקרא DBN, dbndialog best negotiation, משא ומתן דיאלוגי mm -hmm. שבא ואומר כל משא ומתן הוא חלק ממערכת יחסים ארוכת טווח okay. אין משא ומתן חד פעמיים.